אתה מצלם? עכשיו? עכשיו תגיד לך יאללה. קמתי זוז. מה להגיד? מה להגיד? זוהר, בואו לפעולת פתיחה! זוהר, בואו לפעולת פתיחה. זוהר, בואו לפעולת פתיחה, זוהר, בואו לפעולת פתיחה! דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה. דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה! בואו לפעולת פתיחה! דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה, יהיה נדיר. זוהר, בואו לפעולת פתיחה! גדוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה. דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה. דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה, יהיה כיף, יהיה פנאי. בואו כבר, בואו! זוהר, בואו לפעולת פתיחה, יהיה מגניב. דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה! דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה! דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה. זוהר, בואו לפעולת פתיחה. דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה. דוד! זוהר! תבואו! בפעולת! פתיחה! ב-6 בספטמבר! דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה! דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה. זוהר, בואו לפעולת פתיחה. דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה, יהיה מטורף. דוד זוהר, בואו לפעולת פתיחה. פעולה הזאת יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה פיצוץ בגדוד זוהר, יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה פיצוץ, אז אתה בא